בקושי רואים את זה, אתם בטח לא רואים בכלל בסרטון, אבל יש כאן בועה וצריך לשים לב להתנפחויות האלה, כי אם שמים את זה בשמש אז הבועה הזאת גודלת, או אם נכנס מים, אז אם יש סדק או משהו כזה אז יכולים להיכנס המון מים וממש להרוס את הגלשן לגמרי. שימו לב לבועות, צריך לתקן אותם, ותכף אני מראה גם איך אני מתקן את זה. אז עשיתי חור עגול עם המקדחת כוס, הכנתי אפוקסי ביחד עם מיקרובלון, שזה מייצר כמו שפכטל, משחה כזו. זה הלבן שרואים בתוך הפיצוצים, ואני פשוט ממלא את זה. ממלא בצורה שכמה שפחות בועות אוויר שיהיו בפנים. בועות אוויר מאוד אוהבות להתאפס בתוכו. וזהו, זה השכבה הראשונה. נורא פשוט בגדול.